איזה אבסורד זה להאמין שאלוהים כתב את ספר התורה. אלוהים זה שחוכמתו לא כחוכמתנו, מחשבותיו לא כמחשבותנו, שאין לו זמן, אין לו מקום, ואין לו התחלה ואין לו סוף. הוא סיבת עצמו, אף אחד לא יצר אותו. והוא יצר את כל הגלקסיות והוא יכתוב את הטקסט הזה. ותשמעו מה הוא כותב בטקסט לפי המאמינים, שזה אבסורד לחשוב שהוא מתעסק בדברים האלה. מאמינים יקראו ביום שבת את פרשת אמור, ושם כתוב בספר ויקרא פרק כ"א פסוק י"ז: וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון לאמור, איש מזרעך לדורותם, אשר יהיה בו מום, אם יש בו מום, נכות מסוימת, לא יקרב להקריב לחם אלוהיו, לא יעבוד בבית המקדש. כי כל איש אשר בו מום, לא יקרב, איש עיוור, או פיסח, או חרום, או שרוע, או איש אשר יהיה בו שבר רגל, אחד שיש לו שבר רגל, או שבר יד, או גיבן, או דק, או תבלול בעינו, או גרב, או ילפת, או רוח אשך. גם רוח אשך לא יכול. כל איש אשר בו מום מזרע אהרון הכהן, לא ייגש להקריב את אישי אדוני. מום בו, את לחם אלוהיו, לא ייגש להקריב. לחם אלוהיו מקודשי הקודשים ומן הקודשים יאכל, אך אל הפרוכת לא יבוא, ולמזבח לא ייגש, כי מום בו, ולא יחלל את מקדשי, כי אני אדוני מקדשם. זאת אומרת, כמה זה יש פה? מפסוק י' ז' עד פסוק כ' ד' מפרט מומים, שחלק מהמומים, מן הסתם המפרשים, אחד יגיד ככה, אחד יגיד ככה, כי חז"ל בעצמם חלוקים בחלק מהמומים. ולמה אחד שהוא עיוור או פיסח או יש לו שבר או רוח אשך לא יעבוד? זה ככה אלוהים מתנהג? שימו לב שהבני אדם היום ויש להם את יכולת ההכלה ולקבל את מומי האדם ולקבל אותו לכל משרה. שופט בית משפט העליון יכול להיות מרוח אשך. אנחנו לא נבדוק. לא נבדוק. עכשיו, לא רק זה שהתורה באה ונוקטת מומים ואז עכשיו מתחילים להתפלפל איזה בדיוק מומים פוסלים בכהן. ועל זה יש פרק שלם. פרק שלם במסכת פורות, פרק שביעי, שמפרט את כל המומים של הכהנים שהם קצת מוסיפים וחלוקים בהגדרות של המומים. פרק שלם במסכת פורות. הדברים שמתפלפלים בעולם הישיבות. ואני אתן לכם רק טעימה, ומי שרוצה שיקרא את פרק שביעי במסכת בכורות, וזה פשוט נורא. אז שמה כתוב בדף מ"ד, למשל עמוד א' במשנה, עיניו גדולות כשל עגל. אם העיניים שלו מאוד גדולות כמו של עגל, או שהן קטנות כשל אווז, אם גופו גדול אין לו פרופורציות בגוף, או למשל, נעבור כמה דפים, אני פשוט זז מדף לדף. כתוב במשנה הקושי, הגיחו והלבקן. הקושי, הגיחו זה אחד שהוא אדום, כזה ג'ינג'י, ג'ינג'י אני חושב. והלבקן זה הלבקן שאנחנו מכירים, שיש לו שערות לבנות. הם לא יכולים לעבוד בבית המקדש, לפי המשנה. עכשיו, בעצם אתיופי לא יכול לעבוד בבית מקדש. אתיופי יהודי שהוא מזרע אהרון הכהן לא יכול לעבוד בבית המקדש. למה? מה, אלוהים מתייחס ככה לאתיופים? תגידו, זה רציני לחשוב שאת הספר הזה אלוהים כתב? אני לא מדבר על התלמוד, על ההבלים של התלמוד, שהרמב״ם אומר שמי שלומד כל היום את התלמוד ויודע את התלמוד ורק את התלמוד ולא חושב חשיבה מה מטרת החיים, מה המטרה, איך האם התכלית היא להכיר את האמת או לא להכיר את האמת? הוא מכנה אותם, את הרבנים התלמודיים, ככסילים, פשוט כסילים. עכשיו תראו דבר מדהים. הם חלוקים לגבי מרוח אשך. אז במשנה כתוב ככה, אם אין לו ביצי, או אין לו אלא ביצה אחת, הרי זה מרוח אשך, האמור בתורה. מה זה מרוח אשך? זה אחד שאין לו בכלל ביצים, או שיש לו ביצה אחת. רבי ישמעאל אומר, כל שנימוכו אשכיו.
הוא מפרש, מרוח השח זה שהאשכים נימוכו, לא שאין לו בכלל. רבי עקיבא אומר, כושר רוח באשכה, כלומר שהאשכים שלו נפוחים. אתם מבינים במה הם מתעסקים? זה, כשאומרים תלמוד בבלי בזה מתעסקים, כשרבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים, הוא היה מתעסק מה הכוון, איזה כהן, איזה אשכים פוסלים בכהן לבית המקדש. ואז הוא בא ואומר עם האשכים שלו נפוחים. עכשיו שימו לב בגמרא, איך הם מוסיפים מעבר למה שמומין, אמרתי שהם מוסיפים מומין מעבר למה שכתוב בתורה, ואחד המומין זה איבר מין גדול. אם יש לכהן איבר מין גדול, הוא פסול לכהונה, כי זה מום. אז הם אומרים, כמה גדול, הם שואלים. אז בא רב יהודה ומסמן עם היד עד הברך. מסמן להם, אם יש לו איבר מין עד הברך, זה מום. וכך רב אליעזר בן יעקב אומר, עד הברך זה פסול. כלומר, זה מום. אם האיבר מין שלו מגיע עד הברך זה פסול, אם זה מעל הברך זה כשר, כי זה לא מום. ויש אומרים, הם מוסיפים שם בגמרא, שעד הברך זה כשר. למטה מן הברך זה פסול. אתם מבינים שמתחילים לחלוק בדיוק מה גודל האיבר המין שפוסל בכהונה. עכשיו תדמיינו רגע, באמת תדמיינו. תארו לכם שבחוקי מדינת ישראל יהיה חוקים ככה. אדם שיש לו איבר מין יותר גדול, שארוך יותר מהברך שלו, עד הברך שלו, הוא לא יכול להיות שר בממשלה. או אם יש לו רק ביצה אחת, הוא לא יכול להיות שר בממשלה. או אם הביצים שלו נפוחות, לא יכול להיות שר בממשלה. אז כל אחד שילך לבחירות, יצטרכו לבדוק את הביצים שלו אם הן נפוחות או לא. או מה גודל האיבר מין שלו. תגידו, אולי אתם מתפקים מצחוק ממדינה שיש לה את החוקים האלה? אז למה אתם לא מתפקים מצחוק? ועוד סוברים שאלוהים זה שברא את כל הגלקסיות, שאין לו זמן והוא סיבת עצמו יכתוב את הטקסט הזה. איזה אבסורד. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.